איך כי... מופשט בעצמך? מה? אמרתי, תתרכז או במופשט או בעצמך. כן, מחשבות ומישה. מחשבות ומישה. אם את מתרכזת על התחושה, בלי לקטלג את זה, אז המודעות והתחושה הם אחד, אז אין תחושה. למרות שזה חווייתי, רק אין מחשבה שתקטלג, תחושה. זה אין כאב, רגש. לא יהיה את זה, נכון? ואז זה על עצמך. ואיפה הלב כאן? הלב זה מי שאת. הוא מדבר על דעת ועל הלב. דעת כי הלב, היום הקראתי את זה בבוקר. זה עדיין מסומן. אנשים לא בהתחלה. אני לא שומעת כלום. אני עדיין לא שומעת אותך. אני אכתוב לך.